אוקיי, שלום לכולם, אנחנו מתחילים. שמי שי גינזבורג, ואני רוצה לעשות קצת זום אאוט מהדברים שראינו בשעה הקודמת ולהכניס אתכם לעולם ה-AI, קצת להעביר גם מהחוויה האישית שלי ובעיקר את הדברים שאנחנו פחות נחשפים אליהם. קורה צונאמי עכשיו בעולם, הצונאמי בדרך לכאן, במקומות מסוימים הוא הגיע, אנחנו פשוט אין לנו יותר קשב. אנחנו עברנו את הקורונה, עברנו את המהפכה המשפטית בגרסה א', אחר כך 7 לאוקטובר, אחר כך מלחמה, אחר כך עוד לפני זה בחירות. אנחנו לא בקשב. קוראים דברים, ישראל מפגרת, זה כואב לי, מה שאני אומר עכשיו, כואב לי אישית. ישראל מפגרת ופותחת פערים קשים מאוד, ואני אסביר אולי גם בהמשך למה הם עוד יותר קשים ממה שנדמה במבט ראשון. ביחס למה שקורה במקומות אחרים, אנחנו לא בקשב, אנחנו לא בהאזנה. ההייטק משנה את הפנים שלו בכל העולם, ואנחנו לא משתתפים במשחק. עכשיו, אם זה לא היה מספיק רע, מה שאמרתי עד עכשיו, אז גם אינטל נתקעה עם טכנולוגיה של מעבדים שהם לא מתאימים ל-AI, והיא קורסת. ועוד שאינטל הייתה, בהנהלה שלה פשוט היו יהודים שדחפו את המפעלים של הייצור לישראל בגלל הציונות וסיפורי יהדות, אבל NVIDIA אין שם חבר'ה יהודים. הם לא... NVIDIA... יש פה ברנד שלם, יושבים פה. 500 אנשים. זה כלום. זה כלום. זה כלום. זה כלום. ביחס לאינטל, זה כלום. מסכים בכיסוי שלי. אז... וגם את NVIDIA עכשיו הולכים... נעזוב את הדין. הנפילה של אינטל מצטרפת לזה שאנחנו, הראש שלנו בכלל במקומות אחרים עכשיו, ואני רוצה להביא אתכם חזרה לפוקוס, להחזיר לפחות את הקהל שפה, להתכנס, להסתנכרן, כי הדברים קורים. הצונאמי יגיע. עכשיו, כשמגיע צונאמי יש שני דברים. אחד, זה או שתופסים את הגל מלמעלה, או שאחר כך מוצאים את הגופות למטה. אז יש לנו בדיוק שתי אפשרויות כשמגיע צונאמי. אני אדלג על החלק שאני מציג את עצמי. אני מרוח בכל הרשתות החברתיות, ויש לי אתר עם כל רשימת הלקוחות וכל ההישגים והכל פה ושם, ויש לי ביוטיוב, אני שם קצת דברים. דילגנו. יש לי, טוב, נדלג גם על זה וניכנס לעניינים. אני כרגע נמצא בפיתוח של אייג'נט שיעשה בדיקות עומסים. נדלג על זה, נקפוץ למים. אנדרי קרפטי, בחור נחמד, נולד ב-86, סלובק, והיה ב-OpenAPI וטסלה ואיפה לא. הוא במקומות הנכונים, מה שנקרא. הוא הוציא בפברואר איזשהו, כתב משהו נחמד בטוויטר, ב-X, ומאז דברים לא, הוא לא ידע איזה גל הוא מתחיל. והוא כתב לעצמו, הוא כתב בטוויטר על וייב קודינג. מה זה וייב? תרגישו את הקצב. הקצב מגיע ממסיבות נובה כאלה, לוקחים איזה אקסטרה, ואז 48 שעות רוקדים עד שנופלים. והווייב מגיע משם, אבל הוא דיבר על וייב קודינג.
הוא לא לקח אקסטרה, הוא נכנס לכלי פיתוח והתחיל לדבר איתם ולתת להם הוראות איזה קוד הוא רוצה. וכשהוא רוצה להזיז איזה סרגל כלים, אז הוא אפילו לא הולך לראות איזה פונקציה עושה את זה, הוא פשוט אומר לסביבת הפיתוח שתחפש את הקוד שמטפל בסרגל כלים ותוסיף את מה שהוא רוצה. וזה נותן לו את האפשרות להישאר בווייב שלו, זרק מילה וייב, ומשם כולם נכנסים לאותו וייב. פתאום כולם רוקדים לפי אותו קצב. סרטון קצר. תעשה את הקסר, תפעילי את הוידאו. If you're on a Mac, press the function key twice. And if you're on a Windows, press Windows plus H. Now your computer is going to start transcribing your voice and putting that text into any area that you would have otherwise had to type into. You don't have to buy any sort of proprietary software or pay subscription fees. I'm not sure about Mac, but on Windows the transcription quality has been perfectly acceptable for me. But as you might expect, this is going to be difficult to code in directly because you can't simply say function main, open parentheses, close parentheses, open curly bracket, and then start typing a bunch of code. It will be very difficult to code like that. So how do you make this work? This is where using an AI-powered code editor like Cursor comes into play, because you're going to actually speak the prompt to generate the code instead of directly. So you're going to describe the feature that you want the AI to build, and then you're going to submit that request, and then AI is doing most of the coding for you. And then you can simply review the code and say a follow-up prompt to modify it if there's something that's wrong. Right now I'm using Cursor to write the code, but you can also use other AI code editors such as Windsurf or VS Code with GitHub Copilot. So let's give this a try. Please add a new chat history panel to the left sidebar that is going to behave very similarly to the existing chat history component, but have the structure of the note panel and the group panel. Once I'm done talking, I can simply submit the request. Now, because I'm using Cursor agents, they actually have the ability to automatically find all of the relevant files, so I don't even need to tag those files in the context, which is why I'm able to simply explain what I want to be done, and then Cursor is going to search the code base and find the relevant files so that it can make all of those changes. So just to show you the panels as they exist right now, I have this notes panel and this groups panel, and we're going to add a new one for chats. Here we go. Now we have a new chats panel in the sidebar, and we can see it's chats. Now, if I want this to be formatted a little differently, all I have to do is go back here and simply make a follow-up request. Please modify it so that it is simple and folder structure similar to the notes panel. Flipping back over here, now we see that it has a similar user experience to these other panels. So that's all there is to it, other than knowing how to word your prompts and what to actually ask from the AI, which is why you should check out this video, which will tell you all about that. טוב, הבנתם את הפרנטה? הוא מדבר עם הסביבת פיתוח ומסביר איזה קוד הוא רוצה, והקוד נוצר לו, הוא אפילו לא כל כך שם לב לפייל סטרקצ'ר, הוא לא מתעסק בארכיטקטורה, אם הוא על אקסטרה הוא יכול להמשיך, הכל טוב, הוא לא יצא מהווייב, הכל סבבה. זה הווייב קודינג, והכל אינטואיטיבי, הקריאטיביות לא נפגעת, כי הוא לא מתעסק במיין ובפונקשן, הוא לא כותב פוינטרים, והוא לא מחפש איזה ספריות, הוא אומר לו שיביא את הספריות, שיעשה את האימפורטים, הוא לא אכפת לו כל כך גם אם הוא עשה את האימפורטים, כי אם לא, אז הוא יגיד לו, תראה, חסר אימפורטים, תבדוק מה חסר ותביא.
וזה מה שמאפשר לו בעצם לשמור על היצירתיות של הפיתוח, והחוויה של המשתמש זה, אתם לא יכולים להשוות את זה לימי ויז'ואל סטודיו שהיו פותחים והיו מתחילים עכשיו לחפש טוב מה נביא והאם התקנו את הגרסה הנכונה של האינפרסטרקצ'ר ואיפה זה ואיפה החוויה החוץ גופית הזאת שהוא מתאר. ממש לא. טוב. ואז מתחיל להכות גלים. סאטיה, מנכ"ל של מייקרוסופט, הוא כבר טוען ש30% מהקוד של מייקרוסופט כבר נכתב באמצעות AI. 30%. אז מה יעשו עכשיו במפתחים ג'וניורים? זאת אומרת, אם עכשיו גמרתי תואר ראשון בהנדסת תוכנה או במדעי המחשב, לאיפה אני הולך בעצם? מי צריך אותי? אין לי שום ניסיון משמעותי ובפרויקטים מורכבים. הרגע יצאתי מהאוניברסיטה, מה אני הולך לעשות? האופציה, נשאיר את השאלה פתוחה. ואז מתחילים, המנכ"ל של גוגל, DeepMind, we are entering an era of vibe coding where natural language becomes the new programming interface. מדברים איתו, תגידו לסביבת פיתוח מה אתם רוצים, תקבלו. סאטיה אומר, you really know intelligence has been commoditized when CSOs start vibe coding. אם הוא אומר, מי אני שתווכח איתו. המנכ"ל של רפליט, אמג'ד מסעד, אומר, not vibe coding, just vibe. כאילו, איזה קודינג, מי כותב קוד? השתגעתם? אני בווייב. ואז העולם מתמלא בסביבות פיתוח שאתם מדברים איתם. אתם לא צריכים ללמוד תכנות, אתם צריכים ללמוד אנגלית. כי אם אנחנו מדברים עם הפרומפט, והשחקנים הגדולים שם. אז יש לנו את מייקרוסופט שירדו מהוויז'ואל סטודיו הכבד והמיושן ששוקל טונות, ועכשיו יש להם אופן סורס. מייקרוסופט פתאום יש להם אופן סורס, קוראים לו ויז'ואל סטודיו קוד, ומדברים איתו. גוגל שנתפסה קצת עם המכנסיים למטה עם ה-AI, כי מי עכשיו צריך להיכנס לגוגל ולהקליד keywords כשאני יכול לדבר עם ה-ChatGPT ולשאול אותו תכלס מה שמעניין אותי. למה אני צריך לחשוב מה ה-keyword וללכת לאתר של גוגל? גוגל מנסה בכל כוחה ומצליחה כנראה, מצליחה. החברה הזאת היא לא תיפול, היא תשרוד, בניגוד לאינטל שנתקעה עם ציוד מכני שיודע רק לייצר CPU ולא GPU, והם אף פעם לא חשבו ש-GPU זה משהו שכדאי כנראה להשקיע בו, ועל זה הם משלמים במחיר הכי גבוה שיש. אבל גוגל מצילה את עצמה, גוגל לא נופלת כמו אינטל. גוגל עכשיו יש לה את סביבת הפיתוח הווייב קודית שלה, הם קוראים לזה Firebase, תיכנסו, תורידו, זה בחינם. והסיפור האמיתי זה קרסר. קרסר רכבו על ה-Visual Studio Code, הוסיפו את מה שהוסיפו, ושברו שיאים של רווחים. פשוט שברו את השיאים של הרווחים. 200 מיליון annual recurring revenue, ARR, מה שנקרא לאנשי הכספים, מדברים במונחים ARR, כמה אני בטוח מרוויח כל שנה רק בגלל שאני שומר על המנויים שלי, הם הגיעו כבר ל-200 מיליון בשנה, והם הגיעו, הם שברו גם את השיא ב-12 חודשים, הם החברה שהצליחה במהירות הכי גדולה לשבור את השיא הקיים של ARR.
ווינדסרף כמובן גם במשחק. אפל לא רוצה להישאר אחורה, הם עשו חוזה עם אנתרופיק שמייצרים הם החברה של קלוד, את כולם השתמשו כבר בצ'אט של קלוד, בטוח, והם הכריזו עכשיו שעד סוף השנה יהיה להם טול, כי אחרת הם יוצאים מהמשחק. זה נורא ברור. אף אחד לא הולך לכתוב יותר את המילה מיין. כשהכנתי את ההרצאה, בדיוק נפל לי האינפוגרפיק הזה. אני מנוי על האתר הזה, ויז'ואל קפיטליסט, כי כל פעם הם דברים שאני לא מבין בכלל, הם מצליחים להפוך אותו לאיזה גרפיקה, ושולחים לי את זה, ואז אני מסתכל על הציור ואני אומר, זה ברור, אבל קודם קראתי 3 מאמרים ולא הבנתי כלום. אז פה מה שהם עשו, הם עשו ציור מהעבודות החדשות בסטנפורד, כן, Free Palestine סטנפורד. מה שהם עשו שם זה נתנו מבחנים לבני אדם בנושאים שונים ומשונים, וכל מיני מבחנים פסיכוטכניים, ונתנו את אותם מבחנים ל-AI, מזכיר לנו את מבחן טיורינג ההיסטורי, תכף נגיד מילה על טיורינג, ובכל המבחנים הפסיכוטכניים ה-AI כבר יותר טוב, והדבר היחיד שבינתיים באופן זמני, וגם הם יודעים שזה באופן זמני, שבני אדם עדיין מוציאים ציונים יותר גבוהים מ-AI, זה קורה כאשר האינפוט מגיע לשאלה, בשביל לפתור שאלה מסוימת שמקבלים, מגיע אינפוט בכמה פורמטים בבת אחת. אז אם צריך לעשות אינטגרציה של וידאו ותמונות וסאונדים ו-unseen text, כמו באנגלית, רק במבחנים שדורשים אינטגרציה של כמה פורמטים שונים לאינפוט, רק שם בני אדם עדיין יותר טובים מ-AI בפתרון של מבחנים. וכולם יודעים שתנו ל-AI עוד קצת זמן וגם את זה. AI עדיין די גרוע בחשבון. נשאיר את ההערה הזאת לאחר כך ברשותך. והתחילו כבר לדבר על AI Code Quality Crisis. הבטחתי לכם הרצאה על טסטינג ואני מדבר רק על פיתוח, אז תנו לי עוד כמה דקות. כי זה המעבר. הקרייסיס של הקוד מתחיל להציף את תפקידי ה-QA החדשים. אז מה קורה כאן? Code redundancy increases. Developers often use AI-generated code without understanding or optimizing it. זאת אומרת, כשזה לא עולה לי כסף, כשה-AI גנרטיבי מכיל לי את הפונקציות, אז מי אני שאלך עכשיו לעשות אופטימיזציה ומתחיל, הרבה קוד נכתב הרבה פעמים, כי כשהייתי צריך כוח אדם בשביל לכתוב קוד, אז הייתי משקיע יותר על ארכיטקטורה ובודק שאפילו איזושהי פונקציה שכבר מישהו כתב, אז אנחנו נקרא לפונקציה ולא נבקש מ-ChatGPT לכתוב את אותה פונקציה עוד פעם. אז התוכנות, עכשיו בגלל שאני לא צריך כוח אדם ואני רק מפעיל כל מיני פרומפטים, אז מה אכפת לי שיהיה 4 סוגים של פרינט באותו... כן? זה פתאום נהיה נורא זול. עכשיו, מבחינת איכות התוכנה, אחר כך, כשיהיה באג בפרינט, או שנצטרך לתמוך בפרינטר חדש, או בשיטת לא יודע מה, אז פתאום נגלה שהבאג הזה הוא בעצם 4 באגים. זאת אומרת, כשאני לא מתקמצן בקוד, ואני כותב עוד ועוד ועוד ועוד, אז אני מגיע מהר מאוד למשוכה הראשונה. אבל אחר כך, כשנצטרך לתחזק משהו עם טונות של רידנדנסי, תתחיל החגיגה האמיתית, ואז אנשי ה-QA כן יצטרכו
להראות מה הם כן יודעים להציע. לא שמעתי? זה גם יפגע לך בפרפורמנס בצורה משמעותית. ברור. קוד יותר כבד. ברור. Refactoring takes backseat. Code bases become bloated as engineers are and add AI-generated code snippets without reconstructing existing logic. הילדים נהיים יותר עצלנים, כן? Bugs are hard to spot. Bugs introduced by AI can be difficult to detect because developers trust the generated code to be correct. בשביל מה השתמשתי ב-AI? Vulnerabilities are introduced. AI may inadvertently generate insecure code, increasing security risk and exposing applications to cyber threats. זה משהו שהוא פחות במודעות של ה-AI, כל הסייבר. בינתיים, אני מניח שזה אולי מכל הדברים שיש פה, אולי זה אחד הדברים הראשונים שיתחילו לסגור שם, אבל... זה יחמיר. כי התוקפים כבר הבינו השתמשו והם יודעים לפרסם מלא קוד לא בטוח, וזה הולך להחמיר. אני לא יכול להתנגד למה שאתה אומר עכשיו. עוד משהו שקורה בעולם התוכנה, ואנחנו לא בהקשבה. אנחנו פשוט לא בהקשבה, אנחנו פשוט עסוקים. Agile מת. אנחנו אפילו לא שמענו על זה. אז עכשיו זה קרה גם. כן, כן, זה כמו היידיש. יש שפות שחיות הרבה זמן ויש שפות שמתות הרבה זמן, אבל היא מתה. אז ה-Agile מת. למה? כי אם אני בונה ורטיקלים, ובכל טים יש לי 3 מפתחים ו2 QA ואחד מ-CSO ואחד שדי, אתה בונה ורטיקלים. נו? כמה מפתחים יש בכל צוות? 5-6. אז זה לא יעבוד עכשיו. כי המפתחים שהיו ג'וניורים, זאת אומרת, האג'ייל במקרה הטוב ביותר צריך להמציא את עצמו מחדש. וכל הנושא של teamwork שעשו לנו הטפות, אם אין אני, יש אנחנו, זה כמו בראשית הציונות שבנו את הקיבוצים. אין חולצה שלך, יש חולצה של המשק. אם זה מה שיצא מהכביסה, זה מה שאתה תלבש לך לעבודה. אז זה היה קצת, זה היה נורא מצחיק באג'ייל, כי היו דברים שנשמעו כמו ראשית הציונות לפעמים, באיך הצוות צריך להתנהג. זה כמו היחסות הנחל בסיני. אבל בסופו של דבר זה לא עובד טוב. זה לא עובד טוב, כי אנחנו נהיים בן אדם, ולמה? למה? איפה השקף עם הלמה? ברח לי להרצאה השנייה שאני מכין במקביל. אבל יש שקף שבו אומר, סם אלטמן אומר, בקרוב אתם תראו יוניקורן שיש בו בן אדם אחד. איפה? הנה, כן, זה לא ברח לי. Open CEO Sam Altman recently stated that the first billion-dollar company run entirely by one person is inevitable. הוא בחור שיודע על מה הוא מדבר. הרבה. הוא לא חסין טעויות, כן? יש בין יודע על מה הוא מדבר לבין חסין טעויות. עכשיו, עד עכשיו דיברתי על הפיתוח, התחלתי לדבר על הבאגים ועל האסונות שבדרך, ועכשיו אני רוצה לדבר על מה שהבטחתי, טסטינג. אם אנשי הטסטינג ימשיכו לעשות את מה שהם עושים, ופרויקטים של אוטומציה ועומסים ובדיקות ידניות ובדיקות כאלה ואחרות, לא יעברו תמורות שהן נמצאות באיזושהי השקה או באיזושהי התייחסות לכל המהפכות שקורות בעולם הפיתוח, וכבר חלקם קרו, אז אחר כך מתפלאים שהם מפטרים אנשים בגלל AI. אבל מי שכן רלוונטי, אז לא יפטרו אותו, יפטרו את מי שרלוונטי.
זה כמו בכנס, יש לי ידידה שעובדת ב-IVF, אז היא אמרה לי, אז שאמרו לרופאים בכנס, AI לא יחליף רופאים, אבל רופאים שלא ישתמשו ב-AI הם אלה שיוחלפו. צריך recognize the gap, קודם כל להבין שנוצר כאן פער מאוד גדול בין הווייב שעובר בתוך המפתחים לבין האנשי QA שנוח להם לשבת על התחת ולהמשיך לעשות את אותם דברים שהם עשו עד אתמול, להמשיך לעשות אותם גם היום. אבל זה בדיוק הדרך להפוך למיותר ולא רלוונטי ולהיות מפותר. Reclaim innovation. Adapt developer techniques for testing. Reshape testing culture. Bring the vibe to QA. מה אפשר לעשות היום? היום נגמר, מחר בבוקר, בסדר? מחר בבוקר, מה אנשי בדיקות צריכים לעשות אחרת? טסט ג'נריישן חייב להפוך להיות תפקיד של AI. אם אנחנו נשב ונמשיך לכתוב על סמך הניסיון ועל זה את אותם טסטים עוד ועוד, נהפוך ללא רלוונטיים. Smart maintenance, תחזוקה של טסטים שנשברו, חייבת להתבצע על ידי AI. אם אנחנו נמשיך לתקן את הטסטים, ובמקביל R&D ימשיך לפתח בווייב, אז הפערים יהיו בלתי ניתנים לגישור, ואנחנו פשוט נמצא את עצמנו שמאל ימין בדרך ללשכת תעסוקה. Predictive Analysis, זה קצת לא למחר בבוקר, בואו נשאיר משהו למחרתיים. בסדר. טוב. את הסרטון על Software Testing Explained אני חוסך מכם. נתניהו, הפקרת את החטופים בתורתם. גם את נתניהו. תשאיר שאלות לסוף, אני רוצה עוד כמה דברים ואני בלחץ של זמן ואני אחר כך נדבר על המייטננס. אז אני ככה מחלק את היסטוריית הבדיקות תוכנה מאז היות התוכנה ועד היום. אז החלוקה שלי היא עכשיו חלוקה שונה. והאחרים שלא הסכימו איתי, אני סבבה לי, אני מאוד אוהב אנשים שלא מסכימים איתי, אני ממשיך לא להסכים גם איתם. אז משנות ה-50, כשהתחילו בעצם תוכנה הייתה עבודה של מהנדסי אלקטרוניקה הראשונים, אז עוד קראו להם מהנדסי חשמל, שהיה להם איזה מיקרו-פרוססור והיו צריכים לתכנת אותו. אז בכלל לא היה מקצוע מהנדס תוכנה, וגם לא היה מקצוע מהנדס אלקטרוניקה, היה מקצוע מהנדס חשמל. ואלה הראשונים שבכלל עשו משהו שבעצם היום אנחנו יודעים שהם תכנתו מיקרו-פרוססורים. ביום שכתבו את הקוד הראשון, כתבו גם את הבייל הראשון, זה קרה באותו יום, אין מה לעשות, ככה זה הולך. והשיטות היו מושפעות, כל הווטרפול וכל הדברים שמגוחכים ברמה טיפשות, באמת, כל הגישות של הווטרפול שתמיד גרמו לזה שבאגים נמצאים בשלב מאוחר מדי של הפרויקט, כשכבר אי אפשר לעשות שינויים מהותיים בקוד, וכל דבר כרוך בסיכונים בלתי נסבלים. וכל השיטות של הווטרפול האלה בכלל נבעו מהדרך שבה היו מייצרים מכוניות ומטוסים. היו קודם שמים את השאסי, אחר כך את הגלגלים, אחר כך פה, אחר כך שם, אחר כך צבע, ובסוף היו מביאים ל-QA, ו-QA, אם לא הייתה שריטה בצבע, אז היו מעבירים את זה ל-Delivery. אין קשר בין ייצור של מוצרים פיזיים למוצרים וירטואליים, ולכן אימוץ של שיטות QA שנולדו בעולם המוצרים הפיזיים תמיד היה אידיוטי, בזבזני ולא מתאים.
פשוט לא מתאים. אי אפשר לעבוד בשיטה שמתאימה לעולם פיזי במוצרים וירטואליים. ואז המשיכו ב-1990 מתישהו קרתה מהפכת האוטומציה, שאמרו, טוב די, כמה אפשר לבדוק ידנית, בואו נתחיל לעשות דברים אוטומטיים. זו התקופה של מרקיורי, ווינדראנר. אני הייתי מנהל, כשהיה לי שיער על הראש הייתי מנהל ה-QA של לואודראנר במרקיורי, עד הכל טוב ויפה. שום אוטומטיזציה ושום ווטרפול ושום אג'ייל לא יביאו את הטסטינג להיות הולמים לעידן ה-AI וה-Vibe Coding. זאת אומרת, נדרשת כאן איזושהי באמת עבודה עמוקה, ואנשי QA שימשיכו לעבוד בשיטות ולעשות את אותם דברים כמו שהם עשו אותם אתמול, ימשיכו לעשות אותם מחר, אז מחרתיים הם ימצאו את עצמם לא רלוונטיים ולא רצויים בשוק התעסוקה. זה נורא פשוט. אז עכשיו אנחנו, שנת 25 עד שנת 30, ה-AI integration לתוך עולם הטסטינג, זה השנים שבו צריך, זה המוקד, ואחרי שנת 30, אפשר להגיד שמשם אנחנו כבר צופים שהנושא של AI agent כבר יהיה מספיק, כמו שהיום קל לגשת ל-GPT ולשאול אותו משהו, ה-AI agent לא רק שואלים אותו, אלא הוא גם הולך ועושה. זה ההבדל. התחלתי להסתכל על... בגלל כל המהפכה, אמרתי, רגע, לא יכול להיות, רגע, מה, ההיסטוריה של AI התחילה ביום שפרץ ChatGPT לחיינו? כי זה נראה ככה, והתחלתי להסתכל ולחפור קצת באינטרנט, מתי נולד אינטליגנציה מלאכותית? ואני רואה שזה נולד הרבה קודם, ויש גם איזה גיבור טרגי שאני ארחיב עליו את הדיבור תכף. אבל אם יש משהו שמאפיין, אני לא עושה עכשיו שיעור בהיסטוריה, זה לא... אבל אם יש משהו שכן מאפיין את ההיסטוריה של ה-AI, ושכן עשיתי אינטגרט, זה שהיו חורפים. זאת אומרת, היו תקופות של שנת חורף. זאת אומרת, התחילו לעבוד על AI, הגיעו לנקודה מסוימת, לא היה... משהו קרה, אי אפשר היה להמשיך, שכחו מזה, שמו את זה בצד, הלכו לעשות דברים אחרים הרבה שנים, אחר כך פתאום קם מישהו ולקח את מה שעשו, המשיך, התלהבו, הצטרפו אליו, עשו עוד איזשהו דרך, ואחר כך הגיעו לאיזה נקודה. עכשיו, בנקודות האלה, או שלא היה מספיק מתמטיקה, או שלא היה מספיק אלקטרוניקה, או שלא היה מספיק סופטוור. היו כל מיני סיבות שה-AI, הרכבת של ה-AI לא הייתה מתרחקת יותר מדי מהתחנה, והייתה נעצרת איפשהו. כל הדברים האלה, אני מספר לכם את ההיסטוריה, לא בשביל להראות לכם שיש, ההיסטוריה של ה-AI כתובה באינטרנט, והצלחתי למצוא את האתר שזה כתוב שם. אלא מה המסר שלי לכם, זה שהפעם הרכבת יצאה. אז או שאתם עולים על הרכבת, או שאתם תישארו לא רלוונטיים. הפעם יש מתמטיקה, אלקטרוניקה, פיזיקה, חומרה, סיליקון, GPU, NVIDIA, כל מה שאתם רוצים, הכל כבר יש. הפעם הרכבת לא הולכת להיתקע בעוד 1.5 מטר. מי שמסתכל קדימה לא רואה את החורף הבא של ה-AI. מילה על הגיבור הטרגי. הזדעזעתי לקרוא את הסיפור של אלן טיורינג.
הזדעזעתי, בכיתי. מדובר באיש שבעצם אפשר להגיד שהוא האבא של ה-AI. נולד ב-1912 בבריטניה, היה גאון בצורה יוצאת דופן, פתר לבריטים במלחמת העולם השנייה את צופן האניגמה שהגרמנים היו משדרים לצוללות שלהם ובחיל האוויר הגרמנים היו משדרים רק מסרים מוצפנים. הוא היחיד שפתר, הוא היה גם טכני בידיים, הוא בנה, כשלא היה אלקטרוניקה הוא בנה מחשב, והוא היה גם אינטלקטואל מבחינה מנטלית, הוא בנה מודלים של AI. אבל בגיל 40 ומשהו הוא התאהב באיזשהו בחור, ולפי החוק תפסו אותם, הכניסו אותו לכלא, כפו עליו זריקות דיכוי, זריקות סירוס מה שקוראים, ואחרי שנתיים של התעללות הוא לקח תפוח, מרח עליו ציאניד ולקח ביס ושם קץ לחייו. האייקון המקורי של חברת אפל היה תפוח עם דגל הגאווה שחסר בו ביס. ואז מי שיודע את ההיסטוריה של טיורינג, אז היה ברור, אפילו לא דיברו על זה, היה ברור שזה מחווה לטיורינג. אחר כך חברת אפל הוציאה הודעה שהם מתכחשים לכל קשר בין האייקון שלהם, והם גם הורידו את צבעי הגאווה מהאייקון של האפל, זה לא מופיע יותר, ואמרו שהביס בתפוח זה לא הביס שטיורינג לקח. של איך אנחנו עם זמן? הזמן נגמר. אם היה לנו זמן, אז הייתי עכשיו מדבר איתכם קצת על מה קורה בתוך העולם של אינטליגנציה מלאכותית, איך ה-Machine Learning וה-Deep Learning, איך הם קשורים אחד לשני, אין לנו זמן לזה. על Machine Learning שמתי את התמונה של ילד שהולך לישון ביחד עם הכלב שלו, כי כשאומרים איך משין לומד, מראים למשין תמונה של כלב אחד, כמו שילד לומד מה זה כלב, מראים לו תמונה של כלב אחד, תמונה של כלב שני, כלב שלישי, כלב רביעי, בסוף הילד יורד למטה, רואה כלב אחר שהוא לא ראה אף פעם, והוא אומר, זה האו. אז זה נורא דומה, רק שבמקום 4-5 תמונות של כלב שצריך להראות לילד, במשין לרנינג משתמשים בביג דאטה, ששם זה טרה, פנטה בייט, לא יודע, כל מיני מילים ביוונית עתיקה, של כמה ג'יגות ושמיגות צריך בשביל, של תמונות צריך כדי שמשין לרנינג יעבוד, אחרת המודל הוא אידיוט. המודל בלי כל האימון, הפרי-טריין בביג דאטה, הוא חסר משמעות. על NLP אין לי זמן לדבר איתכם, אבל אתם מבינים ראיתם קודם שהוא מדבר ראיתם קודם שהמדברים בוויס עם הסביבת פיתוח, והסביבת פיתוח רצה וכותבת את הקוד, אז נסתפק בזה. Deep Learning מאוד מושפע ממערכת העצבים, ממש לקחו השראה מתאי עצב שנמצאים בתוך מערכת ה-CNS, ה-Central Nervous System של בני אדם, ולקחו השראה מאוד מאוד מעניינת ובנו מערכות ללמידה עמוקה. שנייה, עוד אנחנו מסיימים. Automated Reasoning זה עוד מושג שכדאי לכם, אני לא אספיק לדברר אותו עכשיו, אבל אני מאוד מציע לכם קצת להתעמק, לא להיות רק, שההשכלה שלכם ב-AI לא תהיה רק לדעת את ה-URL של ChatGPT.
בסדר? קצת להתעמק. אז AI testing techniques, machine learning, natural language processing, deep learning ו-automated reasoning. לאן אנחנו הולכים בטסטינג? Self-healing test scripts. העידן שהטסטים נשברים, העידן נשבר. מעכשיו אנחנו רוצים שטסטים שנשברו בגלל שינויים בקוד יתקנו את עצמם. איך הם יתקנו את עצמם? באמצעות Machine Learning, Deep Learning, כל הטכנולוגיות האלה הן כבר עובדות. יש כבר טכנולוגיות מתקדמות יותר מספי. לא נספיק... יש סוכני AI שיודעים בזמן ריצה, שסלפילינג אומר שאתה נכשל ואתה מתקן את עצמך. ויש סוכני AI שפשוט לא נכשלים, כי הם לא משתמשים בשום דבר ברקוד. משתמשים במוח. זה המון חומר למיטאפים הבאים, והתחום הזה לא הולך להתיישן, זה רק הולך, הקצב החידושים פה הולך להיות כזה שיהיה קשה להכין מצגת, כי מהרגע ששולחים את המצגת עד Predictive Defect Analysis, למה אני צריך למצוא באגים אם אני יכול לעשות פרדיקציות? זה מפריע, סליחה. Shift Left ו-Ethical, אני לא ארחיב. Impact on R&D and QA teams, כחלק מהמוות האמיתי של Agile, צריך להגדיר מחדש את היחסים בין QA ל-R&D. כי העידן של המפתחים המפונקים שיושבים וכותבים מיין לבין האנשים שלא יודעים לכתוב מיין אבל מוצאים את הטעויות של האנשים שכן יודעים לכתוב מיין, מאזן הכוחות האימה הזה הוא משתנה. וזה אומר שלפחות הוורטיקלים צריכים להיות בנויים אחרת. מדברים על New Collaboration Modes, הפער בין איש פיתוח לאיש QA, זה לא יכול להמשיך להיות מה שהיה. כי הנגישות של כל איש QA עכשיו יכול לייצר קוד. אז זה לא יכול להיות אותם, כן? זה לא יכול להיות אותם חוקי משחק. אני קצת מדלג איך להתכונן לגל של AI במחלקת טסטינג, invest in data, build test results repositories, train your team, develop AI literacy programs, start small ו-create feedback loops. על כל נושא אחד כזה אני יכול לדבר 20 דקות שאין לנו. אבל אתם מבינים את המנטליות, מה אני מנסה להגיד. אני מדלג עוד קצת. התחלתי לשחק, לקחתי את מרקורי טורס מ-1990 וביקשתי מדיפסיק לכתוב לי טסטים לבודק ידני והסברתי מה אני רוצה בפרומפט של שורה וחצי. טראח הרביץ לי manual test plan, היה מאוד כיף, לא כתבתי אף מילה, כל מה שהוא כתב היה נראה לי מאוד נכון וטוב. אחר כך הסברתי שיש איזשהו באג, וביקשתי ממנו שיכין באג ריפורט מקצועי עם כל הפרטים. אז הסברתי בכמה מילים בפרומפט, נתתי לדיפסיק לכתוב לי באג, יצא וואחד תיאור עם actual results ו-expected results ו-steps to reproduce, description
אין ISTQB built in. אחר כך לקחתי פוסטמן ואמרתי, בא לי לעשות טסט אוטומטי שיבדוק את העמוד הזה של Mercury Tools, אבל הייתי בווייב, הייתי אלקסטה, ואמרתי, טוב, אז שדיפסיק יכתוב לי את הטסט, אז הוא כתב לי טסט, וכמו שאתם רואים, status code is 200 pass, login successful fail, ו-welcome message is displayed pass. הוא כותב טסט שעבד במכה ראשונה, לא הייתי צריך לתקן את הפרומפט בכלל. אחר כך אמרתי, טוב, JMeter, בוא נעשה קצת עומס. ביקשתי מדיפסיק לכתוב סקריפט לבדיקות עומס, הרצתי אותו ולא נגענו. פשוט עשה את הכל לבד, סקריפט שלם של בדיקות עומס עם JMeter, אז, וזה עכשיו. עכשיו, יומיים אחרי שהכנתי את המצגת, יצאה גרסה של פוסטמן, שיש בפנים כבר AI. הוסיפו כפתור AI ל-UI של פוסטמן. זה לא היה בגרסה שאני השתמשתי, בדיוק הכנתי את הפרזנטציה, אז הם היו חוסכים לי את הקופי-פייסט מדיפסיק. ואולי עוד משהו. ושעתיים אחרי שעשיתי JMeter, אז יש את הפלאגינים המפורסמים של JMeter, אז יש בחור הודי אחד שכתב Featherwand, שזה בעצם פלאגין שהוא AI agent שמוסיפים אותו לספריית Lib Extensions, כמו כל פלאגין של JMeter, מעלים מחדש את המוצר, ויש ב-UI כפתור AI, אפשר להתחיל לצ'טט איתו ולבקש ממנו דברים. אני עוד לא התקנתי את זה, אבל את הפרזנטציה הכנתי עם דיפסיק בגרסה שאתם לא רואים פה את הכפתור של ה-AI בתוך הממשק של הכלים, בגלל שלא השתמשתי בזה, אני פשוט הלכתי החוצה לדיפסיק. 25, שזה עכשיו, חצי כבר התבזבז, Year of AI Adoption for Test Automation, מאמר ב-authority.com, הלינק בתוך המצגת, מציע לכם לעיין בו. Generative AI and Future of Software Testing, גם מאמר טוב ב-infoq.com, מאוד מומלץ. האתר הזה מכיל הרבה אינפורמציות ברמה מקצועית טובה פלוס. Using Artificial Intelligence in Software Testing, עוד מאמר ב-infoq. אנחנו לא נדבר עכשיו על המאמר, אבל יש לכם את הקישור במצגת. המצגת בטח תהיה בכמה מקומות, תיקחו מפה. וביוטיוב התחלתי לראות פרומושן וידאו של כלי אוטומציה שכבר מכילים בפנים את ה-AI. אנחנו באיחור ניכר, אני לא אתחיל עכשיו להראות וידאוים מיוטיוב, כי יש לכם את הלינק במצגת, כל מי שרוצה יכול לראות את זה בזמנו החופשי. אני מצא חן בעיניי כמה במיוחד, אז אני ככה שמתי אותם במצגת בשביל רק לפתוח לכם את התיאבון. אני גם לא בדקתי לעומק את כולם, הסרטונים נראו לי טובים. אני מניח שהשוק הזה מתפוצץ עכשיו, ויהיו המון כלים, חלקם כמובן ישרדו, חלקם לא ישרדו. לא עשיתי פה מחקר השוואה ואני עוד לא חשוב. עוד אחד, טריסנטיקס טסטים, נראה מאוד מעניין אם אני שופט על סמך הפרסומת, אבל אתם יודעים שבפרסומות הכביסה הלבנה יוצאת לבנה, אז לעומת זאת אצלי בבית, כשאני מסתכל על הכביסה הלבנה. עוד מישהו שמצא חן בעיניי,
פה היה להם משהו, לא חשוב, יש. נתחיל להתקדם לכיוון סגירה של האירוע, אז bringing the vibe to your testing, start small, build community, create workflows, measure impact. זה action items לכל מי שפה והוא ראש צוות ב-QA. זה action items, אם לא הספקתם היום, אז זה למחר. Redefining the scope of QA. אי אפשר יהיה, אמרתי את זה, אני קצת חוזר על עצמי, אי אפשר יהיה להמשיך עם אותן הגדרות שהיו נכונות עד אתמול. ברגע שהצוות פיתוח שמולכם הוא Vibe Coders, או AI Coders, או מה שתקראו לזה, מה עשיתי? נגמר לי הבטריה? נגמרה הסוללה, לא עשית כלום. זה סימן שרוצים שאני אלך הביתה. זה 8, זה השעה של המקלחות של הילדים, נכון? אנחנו ממש מסיימים. Redefining scope of QA, כתבתי פה כמה דברים, תוכלו לקרוא אותם, אני לא אקריא עכשיו את השקפים שהכנתי לכם. והנקסט vibe זה מה יקרה, זה מה שבעצם כבר ציינו באיזה שקף קודם, שאנחנו צופים שבערך מ-25 עד 2030 אנחנו נהיה עסוקים בדברים שהראיתי לכם היום. מ-2030 מגיע הגל של האג'נטים שיעברו תהליך של הבשלה, והם יהיו בניגוד לפרומפטים שלנו וכל הקשקוש שקראו לו עכשיו Engineering Prompting, אבל זה באמת מונח שלא שווה להתעכב עליו יותר מדי. אנחנו נראה אג'נטים שהם לא רק, התפקיד של AI לענות לנו תשובות זה כלום לעומת אג'נט שאנחנו נותנים לו משימות שלמות והוא שואל את עצמו את השאלות ומביא לעצמו את התשובות והולך ועושה מה שצריך ומעביר את המסמכים ועושה את הדברים. אז זה הדבר האמיתי, וזה כנראה בקצב הפיתוח הנוכחי יקרה ב-2030. שאלות שלא היה לי זמן לענות? כן, דיברת על maintenance בעזרת AI, maintenance לעולם האוטומציה בעזרת AI, וכלים... אז כל כלי AI בעצם, או שהוא אמר וברח, איפה? אני לא רואה אותו. יהיו כמה דברים. אפשר יהיה לתת ל-AI לסרוק את ה-source files, ואז הוא ידע, הוא מחובר לגיט-האב, ואז הוא יודע מה השינויים שעשו להם commit לבילד, ואז אם החליפו את כפתור סטארט, עכשיו קוראים לו כפתור בגין, והוא עבר מ-URL אחד ל-URL שני, אז כל הטסט שמתעסק בסלוגין ולונצ'ינג, אז יוכל להכין את עצמו לגרסה החדשה. אז אם אתה במקום שבו יש requirements טובים, אז זה גם סורס מצוין לדעת, להזין את השינויים ב-requirements, כאילו what's new in the next build, להזין אותם, ולתת לו לעבור על הטסטים ולעשות את זה. אז, וברגע שזה יהיה גם עבודה של agent, אז זה נראה קצת, אבל זה לא מחר בבוקר, זה נראה כבר קצת כמו לחיצת כפתור. כאילו, אתה אומר לאג'נט, תלך לגיטהאב, תחפש requirements חדשים, תחפש שינויים של הקוד בקומיטים האחרונים, תיגש לטסטים שהם בסייקל, תעשה את השינויים ותגיד לי אם יש משהו שאתה לא מבין, כי אני כרגע בווייב. בסדר? זה הראש. אז בעניין זה, לגבי AI וגנרל,
אתה חושב שגם AI הוא יבנה את הפרופילים גם בגיט-האב וגם הוא יכול לשנות את הפרופילים בגיט-האב וגם לשנות תיקים בגיט-האב, ואם שכן, האם כל הבוטקאמפינג של ה-QA זה סתם בולשיט? תראה, כתוב, זה good question. חז"ל אמרו שמאז שחרב בית המקדש ניטלה נבואה מן הנביאים וניתנה לשוטים ולתינוקות. התינוק, אני בן 60, שוטה עוד יש ויכוחים, אבל לא יודע, אני לא יודע לנבא לאיפה זה ילך. אני יודע שזה צונאמי, אני יודע שאחרי שצונאמי עובר יש הרבה גופות שצריך לאסוף. ויש אנשים שתופסים מגל והם עוברים את הצונאמי מלמעלה. זה מה שאני יודע, מצונאמי אחר. מתי צונאמי הזה יפגע באמת פה בתל אביב? אני לא יודע. לא יודע, יש דבר פוליטיקה, יש פה, זה יגיע, מכיוון שזה מתחיל עם R&D, זה לא מתחיל עם QA. משכורות של R&D הן גבוהות, וכל בן אדם ב-R&D שאתה יכול לפטר ולתת את העבודה שלו ל-AI גנרטיבי, זה חיסכון. אז ויהודים אוהבים לחסוך. אני יהודי, אני יודע. אז החסכונות יבוצעו, ואז הצונאמי פגע, ואז הולכים, ואי אפשר להשאיר את ה-QA באותו מקום אם R&D קיבל טרנספורמציה. אז זה כבר קורה מהר. ברגע שהגל פוגע, שאר השינויים כבר קורים במהירות הרבה יותר גבוהה. איך זה יבוא, לאיזה חברה זה ינחת קודם, לאיזה חברה אחר כך, האם כבר זה יהיה ב-Q2 או שזה יהיה רק ב-Q4 בגלל שאנחנו עכשיו כולם הולכים עוד פעם לבילויים כי צריך עוד פעם לכבוש את האזר, אחר כך צריך עוד פעם לעשות התנתקות, אחר כך צריך עוד פעם לכבוש את האזר, לא יודע. יש לנו לוז מאוד צפוף פה במדינה. זה בין לבין, בהפסקות אש. שאלות אחרונות? כולם רוצים ללכת להכניס את הילד לאמבטיה, זה השעה. תודה רבה. תודה רבה לירן שארגן את זה, לירן שלנו, תודה רבה. תודה שבאתם.